אחדות, זה לא עניינו. הוא לא מנסה להיות באחדות. הוא עצמו האחדות. הוא מנסה להיות בניפור, הוא בזמנו הפנו מתעסק בעוד נפרדות. בוא עכשיו נעשה סבל כזה, ובוא נעשה סבל כזה, ובוא נעשה טוב כזה, ובוא נעשה מלחמה כזאת. זה מה שהוא מתעסק. הוא לא מתעסק בין הכל אחד, הכל אחד. אז מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שהתכלית שלנו, כביכול, של הבן אדם, זה לנסות להיות אלוהים, אבל תנסה להיות אלוהים כמו אלוהים שלא מנסה להיות אלוהים. אתם מבינים את הנקודה? נכון? ברור הנקודה? עכשיו, איך בן אדם יכול להפוך להיות אלוהים עד כדי כך שהוא לא ינסה להיות אלוהים? לא, איך, מה? כן, אבל איך אתה יכול לזה? רק אם אתה מבין. לא, שנייה, רק אם אתה באמת אלוהים, רק אז אתה יכול להפסיק. עכשיו, מה אני אומר? רגע, זה השאלה הזאת מקבילה לשאלה הקודמת. שאם בן אדם שהוא באחדות במרכאות, לא מעניין אותו מהאחדות, ואתה שואל אותו איך להגיע לאחדות. עכשיו, אז כל תשובה שהוא לא ייתן לך, זו תשובה לא נכונה. כי כשהוא אומר לך איך להגיע לאחדות, זה לא באמת אחדות. כי אתה אומר, אני אעשה ככה, אני אגיע לאחדות. אבל זה לא, כאילו, אבל אתה לא אמור להגיע לאחדות. כאילו, מה אתה רוצה בכלל להגיע לאחדות? כאילו, מה העניין שלך? כאילו, איך שאתה זה בסדר. עכשיו, אז מה הפתרון? העניין הוא שכשהעצות שאנחנו נותנים פה, העצות, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, הן לוקחות לך את המחירה החופשית. שאתה תגיע למצב שאתה מעצמך תהיה בתודעה הזאת בלי להתאמץ. מעצמך. כאילו, יש דברים, בן אדם שנמצא פה ומשתמש בסכר, יש דברים מסוימים שהוא לעולם כבר לא, אין לו בחירה עליהם. אתה כבר לא יכול לשקר את עצמך. כאילו, אין לך את האופציה. אין לך את הבחירה. אבל כשאין לך בחירה, אז זה כבר קורה מעצמו. כשיש לך בחירה, אז אתה צריך להתאמץ. אבל כשאין לך בחירה, אז מעצמו אתה, כאילו, אין לך בחירה אם להיות חתול או לא להיות חתול, אז אתה חתול. פה אין מבפנים. העצות שפה, הן עצות שמזכחות לך את המחשבה, ומביאות אותך להתבוננות מסוימת, מאוד מסוימת של אמת, שכשאתה רואה את זה, אתה לא יכול לא לראות את זה, אתה לא יכול לא להסתכל על זה, כאילו לכל מקום שאתה הולך זה רודף אותך. כאילו לא משנה מה אתה עושה, זה נמצא שם. אבל כשאתה מגיע למצב הזה, אז מעצמו, אתה אלוהים. אתה לא מתאמץ להיות אלוהים, זה מעצמו אתה אלוהים. את רואה נקודה? מה הבנת? שבעצם זה להביא את הבן אדם למקום שהוא, שהוא יהיה אלוהים. עכשיו, כדי שהוא יהיה אלוהים, אי אפשר להסביר לו איך להיות, כי זה אמור לנבוע מתוכו, לצאת ממנו. עכשיו, אתה אומר שאתה בעצם, העצות שאתה נותן, זה לזכך את המחשבה, זה עצות שמביאות את הבן אדם לאבד את האחיזה בבחירה החופשית. לא, לא לאבד את האחיזה, מביא אותו שאין לו בחירה, הוא לא יכול לבחור להיות הפוך, אז הוא לא צריך להתאמץ. אם אתה לא יכול לבחור לחשוב משהו, אז אתה לא צריך להתאמץ לחשוב את ההפך. כן. אם אתה לא יכול לבחור לשקר, אז אתה לא צריך להתאמץ להגיד את האמת. כאילו, אם אתה לא מסוגל לחשוב שזה רע, אתה לא צריך להתאמץ לחשוב שזה טוב. אם את לדוגמה, שנייה, אם את לדוגמה, תגיעי למצב שלא תהיי מסוגלת, שיהיה לך כל כך הרבה שכל, או כל כך הרבה אין שכל, עד שלא תהיי מסוגלת לחשוב, שלחשוב מחשבות זה רע, אז את לא תצטרכי להתאמץ להיזכר שזה בסדר. כי את אפילו לא מסוגלת לחשוב שזה לא בסדר. את הבנת? כן, זה כאילו לזרוק את כל הדעות שיש. אני לא אמרתי לזרוק אותו. לא לזרוק, כאילו... אמרתי, אם תצליחי להגיע למצב שלא תצליחי לחשוב משהו מסוים, אז כבר לא צריכה להתאמץ לחשוב את הנכון, כי את לא יכולה לחשוב את הלא נכון. תמשיכי. רגע, סליחה, אתה צריך להיות נקי מכל הדעות שלך והרעיונות, אז ככה... מה צריך להיות נקי? אתה צריך להבין. אם תבין, יהיה לך בסדר. אבל אם יש לך כל מיני מחשבות שהן תופסות אותך, אתה צריך... ויש מקום לנקות אותם, לא? תקשיבי. כן, את המחשבות השגויות. כן, שאספתי כל החיים שלי. יש לי כל מיני דברים שגויים.
לא צריכה לנקות שום דבר. אז הם יעלו מיד. את לא צריכה לנקות, את צריכה להתבונן. אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה. נגיד שבן אדם רואה, יש לו חדר עם מלא צבעים. נגיד, כל קיר צבע אחר, כל זה צבע אחר. אז הוא מתחיל לקבל כאב ראש, הוא לא יכול, צבע זה, צבע זה, צבע זה, צבע זה, לא יכול. איך פותרים את הבעיה? עושים את כל החדר בצבע אחד. אז כל מקום שאתה מסתכל, אתה תמיד רואה את הצבע הזה. אוקיי, עכשיו מה אני מנסה לומר? בן אדם ביום יום עושה פעולות, נגיד לדוגמה, בן אדם נמצא בדיכאון. אז הוא מתחיל לחשוב, זה בסדר? זה לא בסדר. אני כן בסדר? אני לא בסדר. זה טוב? זה לא טוב. למה אני חי? איך אני חי? מה התכלית? למה? מדוע? מתי? כל השאלות. איך אני אצא מזה? למה אני אצא מזה? מתי אני אצא מזה? כל השקות הקושיות. עכשיו, למה יש לו את כל זה? כי הוא חכם. הוא כל כך חכם, עד כדי כך שהוא סובל. כן? הוא מאוד חכם. הוא כל כך חכם שיש לו כל כך הרבה שאלות ותשובות הבקשות. ואז מה אני אומר לו? אני אומר לו, תקשיב, תנסה להבין שזה אחד. כאילו, תבין שזה לא באמת משנה אם זה ככה או ככה. ואז הוא צריך להתאמץ להיזכר שזה לא משנה. הוא צריך להחזיק, זה לא משנה, להיאחז בזה. אבל אם הוא מספיק יפעיל את השכל שלו, הוא יגיע לכזאת רמת הבנה שהוא כבר לא יהיה מסוגל ברצינות לחשוב שזה בעיה. ואז שאתה לא באמת מסוגל לחשוב שזה בעיה, אז כשיש לך בעיה, אתה לא באמת צריך לחשוב שזה לא בעיה. זה אפילו מאמץ הפוך. אתה מתאמץ לשכוח את מה שאתה יודע כדי לחשוב שיש בעיה. אתה צריך לשכנע את עצמך שזאת בעיה, במרחבות. אם אני לא הייתי אמיץ, לא היה לי מספיק כוח נפשי, אם לא היה לי מספיק כוח נפשי, לא הייתי מסוגל לשכנע את עצמי שצריך לאכול. מבינה? אבל יש לי כוח נפשי מאוד חזק, שכשאני רעב, אני מסוגל לשכנע את עצמי שכדאי לאכול. למרות שאני יודע שעוד כמה שעות אני אראה עוד פעם, ובסוף אני אמור בכל מקרה. מבינה? זה צריך הרבה כוח. חשבת, אתם מבינים מה אני אומר? מה? מה? אני אומר כזה דבר. ללכת לאכול, זה נראה לך טבעי, אתה רעב. תוכל, לא? אז אני מסביר לך שזה קצת יותר קשה. כי אני צריך כאילו לשכנע את עצמי שלאכול זה טוב. למה שאני אוכל? מה העניין? בכל מקרה עוד כמה שעות אני רעב עוד פעם, ובכל מקרה בסוף אני מת בכל מקרה, ובכל מקרה זה גם לא משנה. אז בשביל מה להתאמץ לאכול? מה התכלית בזה? אז אני מתאמץ להגיד לעצמי, לא, לא, זה בסדר, תשכח שהכל אחד. תחשוב, לא, אתה כרגע רעב, לך תאכל. אה, טוב, הלך לאכול. מבינה? צריך כמה שלך כאילו קשה, נגיד שאת רעבה, ואת לא מסוגלת לא לאכול. לא מסוגלת, לא יכולה, חייבת לאכול. כמה שזה כאילו, ואני אומר לך, מה אכפת לך? אז את רעבה, מה אכפת לך? את לא מסוגלת. כמה שזה קשה לך לחשוב שזה אחד. אז לי כאילו קשה, כי זה לא באמת קשה, כי אין לי מה להתאמץ. כי זה לא באמת קשה, אז אתה אוכל, כאילו גם זה צורה. יכול גם ליהנות מהאוכל. כן, אפשר אפילו ליהנות, אני רוצה שיהיה דווקא ככה. אתה נמצא עם החולצות הצהובות, אז אני אומר, אתה רוצה את החולצה הזאת, לא את זאת. זה כמו שפוך. אבל אני אומר, זה רבי נחמן אמר, רבי נחמן אמר, יש רצו ושוב. הוא אמר, עבודת השם שלכם זה להיות ברצו. עבודת השם שלי זה להיות ברשוב. מה זאת אומרת? אתם מנסים להיות רוחניים, אני מנסה להיות גשמי. אתם מנסים להבין שאין בעיה, אני מנסה להבין שיש בעיה. וכמה שקשה לך לשכוח שיש... כמה שקשה לך להתנתק מהבעיה, לי קשה להבין שיש בעיה. אבל זה לא מדויק, כי כשאתה מספיק חכם, אז שניהם לא קשים לך. כי זה קורה מעצמו, מהיבט מסוים. כי הרצון של אלוהים נוצר מעצמו. זה כמו שיש בגרופי הזה, יש בטום וג'רי, יש דמות שקוראים לה דרופי. אז הוא שם מצייר את כל, הוא כזה הולך ללוח, עושה צ'וק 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 צ'וק, הוא כאילו מסמן מספרים, אז הוא מעביר את הצבע, וכאילו איכשהו הוא עושה ככה עם הצבע, פתאום מצא עולם של טום וג'רי. אז הוא אומר להם, אתם חושבים שזה היה כל כך קל? זה הרבה יותר קל מזה. נכון. גם אם אתה חושב שזה קל, זה עוד יותר קל מזה. אוקיי, דברים. אוקיי,
כן, מכל מה שנאמר, אז בעצם אתה רוצה להביא את הבן אדם להבנה שאין בכלל שהוא... לא באמת רוצה, נותן לך את האופציה. אתה לא רוצה, אתה נותן את האופציה. רוצה להישאר פה, זה טוב. מבחינתך אין בעיה אפילו שהוא בבעיה. כן, וגם צורה, יש צורה שאתה בבעיה, וגם בסדר. וכל מה שניתן לתת לו לאדם זה עצות מסוימות שיזכחו אותו ואת המחשבה שלו, ויקרבו אותו מה שיותר לאמת. אני אדייק לאמת המוחלטת, כי אתה לא מתקרב לאמת. אם יש שולחן וזאת האמת, אתה לא מתקרב לזה, אתה מתקרב למוחלט שלו. לא, אני מתקרב למוחלט, כי באפשרי אתה מתרחק מהאפשרי. אתה מאפשרי הופך להיות מחויב, זה הרעיון של האפשרי והמחויב. אתה מתרחק מהאפשרי, אבל כל המטרה שלנו היא להבין שיש את כל האפשרויות ב... לא, אתה מפסיק להזדהות עם כל דבר אפשרי, אז זה גם אפשרי שאין פה שולחן, ואז אתה לא ראה את השולחן. כן, כן. זה הדרך למחויב, שבמחויב בעצם אין לך שאלה, כבר אם זה שולחן או אין שולחן, זה אותו דבר. כי כשהכל אפשרי, אז זה כבר לא אכפת לך אם יש או אין. יש שולחן, יש שולחן. עכשיו אני קודם כל צריכה להבין, שזה גם יש וגם אין. זאת ההצעה. לא צריכה את יכולה. לא צריכה את יכולה. זה העניין של הזיכוך. כי אנשים משוכנעים, כאילו אם מישהו שנגיד לא שמע את השפה שלנו או לא יתעסק ויכנס לחדר ואני אגיד לו, אתה חושב שיש פה שולחן ועכשיו שאני מפורט לגמרי. אבל מישהו אחר שמתחיל להסתכח ואומר, אוקיי, זה לא מחויב שיש פה שולחן או לא מחויב שיהיה ככה, אז זה הסתכחות, זה מקרב למחויב שהמחויב אין בו בכלל שאלה אם זה כן קיים, לא קיים, רק קיים, רק כי הכל אפשרי שם. כי מה מחויב? הכלום לא מחויב. שום דבר לא מחויב. שום דבר לא מחויב, אין שאלה. איך אתה יכול לשאול שאלה אם שום דבר לא מחויב? אוקיי, תמשיכי. לא, אז אני רק אוסיף, אתה לא מתקרב לאמת היחסית. האמת היחסית, הדבר האחרון שאכפת לך בחיים זה מה האמת היחסית. לא, האמת היא שיש בעיה. בעיה שלך, שאתה איש אמת יסבול. נגיד שבן אדם אומר, מה זאת אומרת? אבל יש לי בעיה. אבל זאת האמת. אתה יודע למה אתה סובל? כי אתה איש אמת. בגלל שאתה איש אמת, ואתה אומר את האמת שיש לך בעיה, לכן אתה סובל. האמת אפשרית. כי אתה מזדהה עם האמת האפשרית. אני אומר, לא, אני לא, אני מתכחש שאתה איש אמת, אני איש שקר. מה אתה אומר, יש בעיה? אני אומר, תוכיח. אז אני נאחז באמת המחויבת, והוא נאחז באמת האפשרית. כמו שיש בה יכול להיות באותה עמידה שההפך שלו בכלל לא הבעיה. למישהו זה בעיה משהו מסוים, למישהו אחר זה פתרון. זה ממש ככה, אפשר בכל דבר לראות את זה. ואף על פי זה לא מחויב. אין גם ואף על פי כן, ביום יום, מישהו שהוא באמת מבין את הדברים האלה, הוא לא באמת אומר אין בעיה. הוא הולך לרופא אם צריך. לא, לא רק זה, הוא לא באמת, הוא אפילו לא חושב על זה שאין בעיה. מבחינתו יש בעיה. יש בעיה וצריך לפתור אותה. כאילו, הוא לא מנסה לברוח לאחדות. כאילו, אחרי שהבנת שאין בעיה, עכשיו אתה רק בבעיות. עכשיו יש לך בעיות ופתרונות ומלא דברים. כן, אבל זה ממקום אחר שלא מזדהה.